הנושא שלנו בעזרת השם מעלת השמחה, שנכנס אדר מרבין בשמחה. אמנם אנחנו לפני פורים קטן, אבל מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, כל השנה צריך להיות בשמחה. ממתי זה מתחיל? שנכנס אדר מרבין בשמחה. המהר"ל מפראג כותב שבאותה השנה שהיה נס פורים היה אדר א', זאת אומרת הייתה שנה מעוברת, ובאדר א' היה הניסים עם אסתר ומרדכי. על כן צריך לעשות זכר לנס גם באדר א', אז גם באדר א' גם כן מרבים בשמחה. היה בעץ כותב שמשה רבנו עליו השם נולד בזין אדר א', והברית מילה שלו היה ביודלת, זאת אומרת בפורים. אז אם כן, השנה הזאת בפורים קטן, באדר א', זה, יש עניין לשמוח. יום שישי הרב זה צמחות? כן, יום חמישי בלילה. יש לנו ירושלמי, יש לנו יומיים. יש לנו גם שישי וגם שבת. יש עניין לסורדה באותו יום הרב? יש כאלה שאומרים שכן, אבל לא חייבים. וכתב משנה ברורה מביא, אם אדם טעה ועמה על הניסים בעמידה, לא מחזירים אותו. אמנם ההלכה לא ככה, זאת אומרת לא להגיד את זה, אבל אם טעה, על כל פעם יש בזה עניין. יש בזה עניין להרבות בשמחה, זה כזה יום חשוב, כמו שאמרנו, זה הפורים האמיתי, זה אדר א'. אמנם ההלכה לא ככה, אבל לפחות כשנכנס על מרבים בשמחה, בשמחה כל השנה צריכים להיות שמחים. על מה מדברים פה? לא צריך להיות כל מיני פצצות, קפצונים ודברים כאלה, זה לא מדובר על זה. מדובר שאדם יעבוד השם בשמחה, יותר שמח, עם התורה, זה דבר מאוד מאוד חיובי לכל השנה. אז כשנכנס אדר להרבות בשמחה, דבר גדול מאוד. ככה חתם סופר אומר, חתם סופר כתב לעניין מרבים בשמחה גם באדר א', וצריך להתכוון לזה. למה? כתוב בחודש 12, חודש 12 זה אדר א', זה חודש 12, ספורט החודשים, ה-12 זה אחד אדר א', לכן אדר א' יש בזה עניין להרבות בשמחה, ולא בחודש י' ג'. י' ג' אז זה כבר אדר ב', אבל במגילה כתוב חודש ב-12. אז כמו שאמרנו, כל השנה צריך להיות בשמחה. אבל כשנכנס אדר, מוסיפים להרבות בשמחה. ועד מתי? כל השנה. כל השנה. וכשמגיע עוד פעם אדר, אז מרבים עוד, מוסיפים. כל שנה צריך להוסיף. וככה אדם, עד שהוא נהיה כבר מיומן ומלא שמחה, ואז אדם הזה מאושר. אדם שהוא שמח, זה העשיר הכי גדול. זה עשיר, שמח בחלקו. חידושי הרים, הרבה מגור. מסביר מה שכתוב. פיתחת סכין ואתה זרן שמחה. מה הפירוש? באדר, השם פותח סק שבו עוזר אוצר של שמחה. זה שפע של שמחה. כל יהודי צריך להטעין את הסק שלו, את התוכנה שיש במוחו ובליבו, להטעין את השמחה, ועם זה ילך כל השנה. ואתה זרע לשמחה לכל השנה. מתי אתה אוסף את המטעין, את הלב שלך ואת התוכנה שבה, כל בן אדם יש לו תוכנה. התוכנה הזאת מלאה, כל אחד מה שהוא רוצה ממלא. אז האדם, באדר, שנכנס אדר, צריך להתחיל להטעין שמחה, עבוד את השם בשמחה, בוא לפרנה בלנה, להתחיל לעבוד את השם, להתלהד, להיות שמח, לשמח אחרים, להאיר פנים. זה קניין חשוב מאוד, כי זה מה שהציל אותנו. אדר זה לא היה פשוט. אדר, עם ישראל נכנס להשם ישמור, לכליה, להרוג, לבל, להשמיד, כל היהודים, מכתב, זה לא היה פשוט. אז מה שביטל את הגזרה, אחד מהדברים, שמחה. ועוד,
החודש שזכינו שקיבלנו את התורה מרצון, אז זה דבר גדול. כשזכינו לקבל תורה מרצון, זה לבד, לבד סיבה להיות בשמחה. תורה שקדוש ברוך הוא בחר בנו, נתן לנו את התורה ברצון, בלי כפייה. ומה עושים עם השמחה הזאת? אדם שמח, ותאזן לשמחה, למען יזמרך כבוד ולא ידום. תגיד, אני שמח, הוא יישב כזה בדד, אדוני, השם תך שמחה, תתחיל ככה להתעורר, תתחיל ללמוד בשמחה, בתפילה, אתם נתן לך שמחה, תשתמש בשמחה הזאת לעבודת השם. כמו שדוד המלך אומר, צריך להגיד תודה להשם. איך אומרים תודה? להודות להשם. להודות להשם, רבותיי, אנחנו צריכים להודות להשם, להודות להשם. אני אמרתי, אני, תראו מה זה, דבר נורא נורא, איפה העולם, איך הם שונאים ישראל. באו חיות טרף, וגנבו, וחטפו, אנשים, נשים, ומה שרצחו, זה אין מה להשיב. אבל הם גנבו באור לילה, באור יום, והעולם שותק, העולם מאשים את עם ישראל, אז שיחזירו את הגניבה, איפה העולם? הגניבה נמצאת. איך יכול להיות דבר כזה? אתם גנבתם, גנב, אדם גנב, אז יישאר בגניבה? זה לא, לא גנב, זה לא הצבא, זה לא מלחמה. פשוט נכנסו לבתים וגנבו. אז איפה העולם? מאשימים אותנו, כן. כן, עוד מאשימים אותנו. והגניבה עדיין בידיים שלהם. משחקים איתם מקום למקום, בינתיים עוד אחד מת. איפה, ריבונו של עולם? איפה העולם? איפה אמריקה? רק אמריקה יודעת להביא להם אוכל, להביא להם... מה אתם מביאים להם? קודם כל שיחזירו את הגניבה. זה גניבה. איפה? איזה חוק? איך יכול להיות שהעולם שותק? לא? אז... מה? אבל תשמעו, זה דבר שאני לא מתפלא מאוד למה לא מזעזעים את העולם להחזיר את הגניבה. אדם גנב אדם. הרי למה היה עשר הרגו מלכות? כיוון שגנבו, את יוסף. אז זה נהרגו. אז עכשיו צריכים להרוג אותם. כן? שהם הרגו. אבל תחזירו קודם כל את מה שגנבתם. עוד ממשיכים. חטופים. אבל זה, אתם גנבתם, זה לא שנלחמתם ולקחתם בשבי. נכנסתם לבתים ולקח, אף אחד לא נלחם איתכם, לא עשה לכם כלום. סתם נכנסתם וגנבתם, רצחתם וגנבתם. גם רצח וגם כבש. טוב, זה דרך אגב. בכל אופן, אז צריכים להגיד תודה שהשם זיכה אותנו, אלו שנמצאים, ברוך השם, אתנו עדיין חיים, להודות להשם. איך מודים? דוד המלך אמר לנו. להגיד מזמור לתודה. אם יש בית המקדש, מביאים קורבן תודה. אבל כשאין בית המקדש, אז הם אומרים תודה. מה תודה? מזמור לתודה. הראו לאדוני כל הארץ, ומה? עבדו את אדוני בשמחה, או בואו לפניו ברננה. זה כשהשם נותן לך שמחה. תתחיל להודות לשם, לעבוד השם, להתפעל בשמחה. תודה רבה השם, שאנחנו חיים, אנחנו מוקפים, טרוריסטים, חיות טרף, ושאנחנו חיים, זה נס גדול. זה נס גדול. זהו. ואם אדם יגיד, אבל תראה איך אנחנו נשמח, תראה מסכנים. דו, כי אדוני הוא האלוהים. הוא עשנו. הוא עשנו. ולא אנחנו באלף, ולא אנחנו עם וו. אנחנו שלחים לקדוש ברוך הוא. ואז ישמח ישראל בעושיו, בנציון, במלכם. כי הוא עשנו, ולא אנחנו. אז מי שעשה אותנו, זו סגולה גדולה רבותיי, זו סגולה גדולה מאוד מאוד, שכשאתה אומר, הוא עשנו, אתה עשית אותנו, אתה תטפל בנו, אתה הבאת אותנו לעולם. אז השם עשה אותנו, והוא מלך עלינו, הוא אבא שלנו, ואנחנו עבדים שלו, אתה רחום וחנון, אז תרחם עלינו. זהו, אנחנו שלך הקדוש ברוך הוא.
והוא משגיע עלינו ושומענו לא ינום ולא ישן שומר ישראל, כי רוצה השם הרחמן בעמו. וכמה שאדם יבטל את עצמו להקדוש ברוך, כמו שאורחם הקדוש אומר, מדוע עבדים משלו בנו פורקן מידם, אלו עבדים שלנו, למה הם מושלים בנו, ממשיכים, תראו מהצפון, מהדרום וגלויות, ואנחנו נמצאים בסכנה נוראית, וכל רגע, תראו כל המקומות, כל המקלטים, הכל מפונים והכל מוכנים להיכנס למקלטים, ומוכנים, ויש כוננות, והצבא אומר שהוא מוכן למלחמה בצפון, שמשמור, אנחנו לא יודעים, זה לא, פשוט הכל, אנחנו נמצאים במצב של מתח, של פחדים, וכל יום לא יודעים מה יהיה. אז צריכים תפילות וזעוק לקדוש ברוך הוא. אז מדוע עבדים יש לו בנו? פורקים ידם, אומר אורחם הקדוש, כי גם אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא נכנעים לפניו ומורדים בו, ככה עבדים משלי בנו, פורקים ידם. ברגע שאנחנו נהיה מוכנעים לקדוש ברוך הוא, הוא יכניע את כל אויבינו מלפניו, ויפיל אותם, ויחסל אותם, ויעקר אותם. בעזר השם, הכל תלוי כשאנחנו נהיה מקורבים לקדוש ברוך הוא, מוכנעים לפניו. יפאר ענבים בישועה. ולעתיד לבוא, כשיגאלנו הקדוש ברוך הוא בקרוב, ויגדיל השם חסדו עמנו, אז יאמרו בגויים, מה? תראה את היהודים האלה, איך הם מצליחים, איך השם עושה להם טוב, עכשיו בעוונות, לא רואים את זה, אבל יגיע היום, שמחנו כמות איתנו, ואז יגידו, מדוע? למה היהודים האלה מצליחים? מה? לנו יש נשק יותר, יש להם כל כך הרבה מנהרות, כל כך הרבה נשק. ולמה ככה יהודים מצליחים? אז מה כתוב? דוד המלך אומר, עם ישראל יגידו, אתם יודעים למה יגדיל השם עמנו? היינו שמחים. היינו שמחים. במה שמחים? שמחים בקדוש ברוך הוא. אנחנו בנים של אבא של אבא של הקדוש ברוך הוא. היינו שמחים. השמחה תביא את הגאולה. בפרט באדר, כשחס אדם הרבה בשמחה, אז זה גאולה, השמחה זה תביא את הגאולה. ישמח ישראל בעושיו. בני ציון יגילו במלכם. כשבני ציון יגילו במלכם, הקדוש ברוך הוא ישמח בעושיו, במעשה ידיו להתפאר, ישראל אשר בך יתפאר. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. רבנו אורחם הקדוש, גם האלשיך הקדוש, שואלים, מה זה ושכנתי בתוכם? צריך לומר, מקדש זה יחיד בתוכו. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכו. אלא, בתוך כל יהודי ויהודי. קדוש ברוך הוא שוכן בכל יהודי ויהודי. מה הקשר? אנחנו מדברים על מקדש, על משקע, מה זה בתוך יהודי? צריך בית המקדש. לא, שמיעו, דברים חשובים מאוד. שוב אני מקצר כאן, אבל הדברים מאוד מאוד רחבים וגדולים. השכינה נמצאת, איפה? ועשו לי מקדש, כשהוא אומר, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז יגיד, ועשו לי, שעם ישראל, עשו לי מקדש ושכנתי בבית המקדש. לא, עשו מקדש ושכנתי בתוכם. מה פירוש? העיקר השכינה. נמצאת באדם. אוהל שכן באדם. כשהקדוש הוא ברא את האדם הראשון, האדם הראשון הוא היה מרכבה לשכינה, והקדוש הוא היה מדבר איתו כמו אב לבן. שם הייתה השכינה. אחרי שהוא חטא, השכינה נסתלקה. אבל לכתחילה, האדם הוא השכינה, הוא בית המקדש. הוא בית המקדש. אז מה זה עשו למקדש? עשו לי מקדש, עשו לי קדושה, ושכנתי בתוכם. כשיהודי הוא היה מקדש מקודש וטהור, קדוש ברוך הוא שוכן בתוכם, ושכנתי בתוך בני ישראל. היהודי הופך להיות מרכבה לשכינה. אוהל שיכן באדם. באדם זה השכינה של המקורית העיקרית באדם. האדם הוא המשכן.
רבנו רחם הקדוש בפרשת תרומה מביא שמה, ובעצם הוא מביא את זה בפרשה בחוקותיי. בחוקותיי הוא אומר ככה, וכתוב, ונתתי משכני בתוכם, בתוככם. מה זה בתוככם? לא בבית המקדש של אבנים, לא. אוהל שכן באדם בתוככם, העיקר משכנו יתברך הוא תוך נשמות עם קדושו, זה המילים של אור החיים הקדוש, תוך נשמות עם קדושו חצובות מכיסא הכבוד. האדם יש לו נשמה חצובה מכיסא הכבוד. את בית המקדש אפשר לשרוף, אפשר להחרים, אבל בית המקדש של האדם, הנשמה שיש באדם, אי אפשר לשרוף. גם כשעושה עבירות, הנשמה מסתלקת. זה משהו רוחני. זה אף פעם, זה אי אפשר לסוף, אי אפשר לגנוב, אי אפשר כלום. שם בנשמה שיש ליהודי, השכינה שוכנת. ואומר אור החיים הקדוש, הנשמה הזאת, שהיא באה מכיסא הכבוד, לא שהיא התנתקה, היא עדיין מחוברת למקור עליון, כי הנשמה, השם חלק עמו, יעקב חבל נחלתו. אנחנו מחוברים כמו צינור כזה, כמו חבל כזה, מהנשמה לכיסא הכבוד, ודרך זה, הצינור הזה, הוא מסביע לכל חי רצון רצון לשון צינור, דרך הצינור הזה, אנחנו מקבלים את אור החיים, כמו לשונו של אור החיים הקדוש, מקבלים את השפע הרוחני, והקדושה מקבלים את זה ישר מהקדוש ברוך הוא לנשמה, כי הנשמה זה שמה משכן השם, זה המשכן. אז אם ככה, זה מה שאנחנו אומרים, וינועם אדוני אלוהינו עלינו. מה פירוש? אז חשבתי זהו, וינועם השם, האור של השם יהיה עלינו, הכוונה שהוא שוכן עלינו. באיפה עלינו? הנשמה שבקרבנו. אז אם ככה, יהודי הוא משכן, אז איך זוכים לשכינה? שתשרה השכינה באדם, ואז הוא הופך להיות מרכבה לשכינה, איך? כמו בית המקדש. בית המקדש הייתה שכינה. כשהקריבו קורבנות הייתה שכינה. איך השכינה הייתה מגיעה? על ידי שמחה. לפני הקורבן, מקריבים קורבן, היו הלוויים, מזמרים עם כלים כדי שתהיה שמחה ואז תשרה השכינה על הקורבן. אותו דבר גם אדם. אדם שהופך להיות בית המקדש, משכן, עשו לי מקדש, הוא קדוש, אז השכינה שורה, מתי? כאשר הוא יעבוד השם בשמחה, על ידי שמחה, ותחי רוח האדם הזה, ואז זוכה לקבל את השכינה. כמו שכתוב אצל אלישע הנביא, ועתה כחולי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותחי עליו רוח השם. אז רוח השם היא באה כאשר אדם שמח, מנגן, אבל לא חייב עם אדם שאין לו כלי לנגן. שהוא יהיה שמח, יביאו את השם בשמחה, ואז אתה הופך להיות משכן השם, שכינה נמצאת באדם. כשבן אדם, כשהשכינה נמצאת באדם, על ידי שמחה, אז גמרנו, אז הוא נמצא, זה בית המקדש. האדם הוא בית המקדש. אין לנו בית המקדש של אבנים, אבל האדם הזה, הנשמה, זה המשכן העיקרי. וכן אנחנו אומרים, ויקטיר עליו אהרון כתורת, שמים בבוקר, ביתיבות הנרות יקטירנה. ובעלות אהרון את הנרות, בנערביים יקטירנה. מה זה? כשהטיב את הנרות, צריך כתורת. כשהוא הדליק את הנרות, כתורת. מה הקשר כתורת לנרות? מה התשובה? הכתורת, מה זה כתורת? זה בסמים, סמנים. זה משהו אדיר, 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 שהיה, שכאשר היו מקטירים את הקטורת, עד עריחו, אישה לא הייתה צריכה להתבשם קלה בעריחו. כשנמצא בעריחו, היא
מתקבלת מהריח של הקטורת, ריח אדיר ועצום, והריח הזה מסל, זה משהו רוחני, כי כל ריח זה לנשמה, אז ממלץ זה מחיה את הנפש, מחיה את הנשמה, ואז הוא מדליק את המיטיב, הוא מדליק את המנורה, כי המנורה היא רומזת לתורה, והתורה צריכה שמחה, כשאדם שמח, אז זוכה פיקודי השם, ישרים משמח אלם, כמו שאומר רחם הקדוש, אדם שלא שמח, אסור לו ללמוד תורה. לא יכול ללמוד תורה. כמו אבל, אבל לא לומד תורה. אדם שהוא לא שמח, והיה עקב תשמי, והיה לשון שמחה, מתי? כשיש שמחה, אז תלמד תורה. אם אדם לא שמח, אומר, אומנם זה פירוש אחד, אז מה יהיה? בן אדם לא שמח, לא ילמד תורה? אבל לפחות תדע לך שאתה צריך להיות שמח. אתה נכנס לארמון המלך, אתה נכנס לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לומדים תורה, מדברים עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לומדים תורה, השם מדבר איתנו. כשאנחנו מתפללים, מדברים עם הקדוש ברוך הוא. כי התורה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. קודם השם ישרים לשמחי לב. כן. וצריך להבין, מדוע דווקא כשנכנס אדם הרבה משמחה? למה לא ניסן, תשרה, שאז יש את החגים? למה, מה יש באדר שנכנס אדם הרבה משמחה? מה העניין? ועוד כתוב, כל המועדים עתידים להתבטל חוץ מפורים. חוץ מפורים. לא יהיה פסח, לא יהיה סוכות, לא יהיה שום דבר. פורים יהיה. פורים. יהיה גם יום הכיפורים. מה אין יש בפורים? פורים יהיה. כל הכתובים יגנזו חוץ מאסתר, גילת אסתר. מה העניין? העניין, כמו שכתוב הפסוק, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. אז מפורש, פורים יישאר, גם כשיבוא מלך המשיח, זה לא, כמובן לא יהיה פורים רק של שיקורים וכל הפורים, יהיה ברמה רוחנית ביות, כזה יום, בעזרת השם עוד נדבר על פורים, שמה זה פורים. כי יד על קסיה, שאין שמו שלם ואין כסאו שלם עד שימחה שמו של עמלק. נורא ביום. עמלק הוא מעכב את שמו, את שלימותו של השם וכיסאו. בפורים זה זמן של מחיית עמלק. עמלק נחלש בפורים. זה המלחמה של עמלק זה בפורים. לכן גם כאשר יבוא המשיח בן השם, עדיין הזכירו את הדבר הזה, את עמלק. מה זה עמלק? מה זה עמלק? איפה הוא? המלאק זה שרו של אדום, שהוא השטן, שהוא היצרה, שהוא מלאך המוות, זה המלאק. וכשימחה המלאק, יבוטל היצרה, יבוטל מלאך המוות, יבוטל שטן, ויבולע המוות, כמו שאמרנו, ומחשם דמעה מעל כל פנים, ואז ימלא שחופינו ולשוננו רינה. ולכן, בעזר השם. ולכן, פורים לא יתבטל ושמחה יתרה באדר. למה? כי הנחש הקדמוני, השטן, הכניס באדם בחטא עצבות וייאוש. הוא הכניס עצבות וייאוש. זה הנשק הקטלני ביותר שיש לשטן. בזה הוא גומר את האדם. בן אדם שהוא יש לו בעיה נפשית, זה המחלה הכי קשה. הכי קשה. האדם הזה יצא מכלל שימוש, לא יכול להתחתן, לא יכול ללמוד, לא יכול כלום. כלום. שם ישמור. זה דיכאון, זה לא אדם, גמרנו. זה אדם יצא, זה לא אדם. ומי עשה את זה? הנחש הקדמוני, השטן. הוא הכניס עצבות וייאוש. כי נחש, הנחש עפר לחמו. ועצבות באה מיסוד העפר.
לכן אדם שהשם שמו עצוב כל הזמן, כל הזמן ישן, ישן, עפה, ככה, כבד, אין לו חיים, כלום, זה לא, הוא לא חי כמעט. וסימנך, עשב מזריע זרע. מזריע זרע, עצב זה כתוב בתורה, עצב זה עצבות, זה מזריע זרע, מתגבר ומתרבה העצבות הזאת. ולכן כתוב בכללה, בעצבון תאכלנה. מה קשה בעצבון? כן, כי ברגע שנכנס הסמכמם, השטן הזה, הוא הכניס עצבות, ומאז גם כשהיו צריכים לאכול, היו אוכלים בעצבון, בזעת, הרפך תאכל לחם, עד שהם אוכלים, עד שזה נהיה כבר הלך הכוח. בעצב תלדי בנים. בעצב תלדי, מה הקשר? שוב, כיוון שהוא הכניס בחווה באישה את העניין של עצבות והדיכאון, אז לצערנו בעצב תלדי בנים. אז צער גדולי בנים, בגלל זה, מזה צער גדולי בנים. ומדוע עונש כזה? כי כמו שאמרנו, זה פעולת זוהמת הנחש שחדרה לגופה של חווה. הוא הכניס זוהמת הנחש, בזוהמה היא הכניס שמה את העצבות, את המחלה הממארת של חולי נפש ודיכאון. וכן עשה עמלק. עמלק, מי זה עמלק? אמרנו, עמלק זה השטן. זה השטן, זה עמלק, זה שרו של אדום. מה הוא הכניס, עמלק? שהוא קירר את בני ישראל. ויבוא עמלק, הוא צינן את האמבטי. היה כזה ריתחה, כזה פשיח עם ישראל, הצליחו וניצחו. פתאום בא המלאק הזה וקירר אותם בדרך להתחתן, בדרך של החתונה כבית התורה, בעמלאק. רפו ידעים לתורה גם, קירר אותם, קירר אותם. היה איזה חתן שהיה, התחילו לרקוד, היה משהו מפואר. פתאום החתן הזה, הוא כאיכשהו שבר את הכוס, נכנס הזכוכית ברגל שלו, והיו צריכים להרים אותו ולטפל בו. הייתה חתונה, אבל קרירות כבר, זה כבר חתן פצוע, זה לא... אז ככה, זה מה שעשה עמלק, קירר אותם. זה העבודה של השטן. איבד החשק והלעד שהיה להם לפני מתן תורה. אשר קרחה בדרך, ויזב נב בך, כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוהים. מי עשה את זה? עמלק. אז עמלק זה השטן. השטן הכניס לבן אדם את העייפות, את העצבות, כל הדברים האלה הם לא מה שהוא יהודי. יהודי צריך להיות שמח, להודות לשם. למה? יהודי יש לו במה להיות שמח, ילמד תורה, פיקוד השם ישרים שמח הלב. אדם שלומד תורה, בא להתפלל, עובד את השם, הוא צריך להיות שמח, הוא כל הזמן מחובר עם הקדוש ברוך הוא. יהודי אין לו מה לדאוג פשוט. השכינה נמצאת בקרבו, הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, מחובר לקדוש ברוך הוא, אין דאגות. והוא פגע בנחשלים, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. כל הנחשלים, החלשים האלה שהם ככה נפלו. זה היה שטן הכניס להם. מתי זה כל זה? זה המן. המן מבני בניו של עמלק. אז כל אלה בפורים, השטן. כן, בפורים זה השטן, הוא קירר אותנו, וזה דרכו של השטן לייאש. כאשר אדם מיואש ועצום, נופל ברוחו, מאבד מוחו וראשו, עד כדי לעבוד עבודה זרה. עבודה זרה. ייאוש שלא מדעת, הווה ייאוש. מה פירוש? כשאדם מתייאש, אין לו דעת. גמרנו, בן אדם כמו שיקור, בן אדם מיואש, הוא אדם חולה, חולה נפש, שמשמו. מערכו, בן חיים ויטל אומר, העצבות מונעת העלייה הרוחנית של האדם. אדם שהוא עצוב, הוא לא יכול לעבוד את השם בשמחה. הוא לא יכול להיות שמח.
כל הזמן, כך מדוכדך, ממורמר, נראה, אדוני, מה אתה, כל ה, כאילו, מחזיק את כל המדינה, את כל העולם, מחזיק אותה על הראש שלו, מה אתה, יש אלוקים, וגורמת, אומר המערחום, מניעת העבודה וקיום המצוות, הוא לא, תמיד הוא יושן, לא קם בבוקר, לא קם, אין לו חשק לקום, אין לו למה לקום, כי הוא לא שמח, אז כל היום רק מדוקם, זה, אין לו חשק לאכול, זה לא חיים, זה לא חיים, הוא חושב שאם, עוד מעט נראה איך הם מתפטרים מזה. ביטול עסק התורה, כוונת התפילה, מבטל מחשבה טובה, והוא שער התחלת גירוי היצר, כך אומר מר, הגרא, הגאון מבילנה אומר, מי שליבו עצוב, הרוח נקהה, פירוש שבורה וקצר רוח, ונפשו קצה בכל דבר. הרגשת העצבות מביאה למחשבה שמה, שכל מה שנחשף וחושק נמנע ממנו. אומר, אני, אין לי כלום, אנשים שונאים אותי, אנשים זה, אנשים כאלה מדברים, אנשים נוחלים, אומר, שמע, שונאים אותי, מורדפים אחריי וזה, זה אחת המחלות של, של הדברים, של הדמיונות של האדם, שהוא השם בעלו עליכם, נמצא במחלות נפש. הייאוש, אחד התחבולות של היצר, למנוע עלייה רוחנית, כמו שאמרו. רבי ישראל מסנת אומר, אין לך מחלה קשה כמו הייאוש. אין מחלה יותר קשה מאוד. אדם מיואש זה מחלה. מחלה. היום, לצערנו, כל ילד שני או שלישי, ריטלין. היום הריטלין זה אקמול כבר. זה כולם ככה, זה... מישהו סיפר לי, נמצא בלומד, הוא אומר, כל הכיתה לוקחים ריטלין. למה עם ריטלין? ככה יש לו... נראה לו שהוא, יש לו עכשיו... קשב וריכוז, זה יותר קל לו, יותר... אבל בעצם זה דרך להשלם מחלה. אמר רב, הנחה שובט חצי גופו של האדם, אדם נאנח מהיוש. ורבי יוחנן אומר, שובר את כל גופו. אדם מיואש, מה יש לך? הוא אומר, כל הגוף שלו שבור, אין לו חיים, אין לו שמחה. הגוף יכול לסבול עבודה קשה. כאבים, מכות, זה לא נורא. אבל ייאוש, דברים נפשיים, מעצבות, דיכאונות, זה מחלה יותר מהכל, השם ישמור. ולצערנו, אנחנו נמצאים בסוף שובבים, והשובבים זה בא לתקן את החטא הידוע, ש... על זה יש את השובבים, לאדם שהוא נגוע בזה, חייב לעצבות. עכשיו בן אדם לא רגוע, העיניים שלו, הוא כשאדם לא נקי, לא טהור, וזה צריך. אדם כשאדם, כמו יוסף הצדיק, הוא היה טהור. כן, אבל צריך... סולמרה ועשתו. לא יכול להיכנס עם כל החציצות. צריך להתנקות. כן? ברור שאסור גם אדם שקרה וזה, לא חלילה לא ייפול. אבל כל פנים, אדם שמתאר את עצמו, מקדש את עצמו, הוא זוכר לשמחה. וכן, הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. ואז, כשבן אדם כל הזמן, קנאה ושנאה וזה, אז גם אני מפיל אותו. החיים הם קשים ומרים. אין אדם בלי משברים וגלים של בעיות, צהוב ויסורים ועגמת נפש. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אפילו שלפעמים נדמה לאדם שהדשא של השכן הוא ירוק, בן אדם הזה מאושר, טוב לו, ככה נראה לו. אתה יודע למה הדשא ירוק? כי יש שם הרבה זבל, הרבה זיבול. אז אתה לא יודע מה יש בתוך הבית. אל תסתכל בקנקן. אתה יודע, כל אחד את החבילה שלו, תשמח בחלקך, אתה בסדר, אל תחפש, אל תהיה בטוח. כל אחד יש לו את החבילה שלו.
כן. אדם דואג כל הזמן ביקורת, כל הזמן יש לו טענות, דאגות על העבר, למה עשה לי ולמה קרה לי וגנבו לי ולא נתנו לי, ודואג מה יהיה מחר, מה יהיה חודש הבא ומה זה. אדוני, מה לך תדאג על הדמים? של מה לדאוג? אתה בן של מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. תהיה שמח, כי בשמחת תצאון, סגולה לפרנסה, והיית אך שמח. סופי תיבות, חת תף חף, זה סגולה לפרנסה. תהיה שמח, יהיה לך פרנסה. תפתח בהשם ואל תפחד. וזה היה המן. המן, זה הדוגמה שלא ידע להנות מכל מה שגידלו המלך. אחרי הדברים האלה גידלו המלך. לגובה. וכל זה איננו שווה לי בראותי את מרדכי אשר לא יחרב ולא ישתחווה. שטן, לא מספיק לך. אז אחד, כולם משתחווים לו, אחד לא. לא שווה לו כלום. לא שווה. זה הגאווה. בסוף איבד את חייו, את בניו, את כל אשר לו. למה? קנאה. מה אכפת לך? תהנה, יש לך את הכל. אתה אחי, אתה סגן המלך. מה אתה צריך? לא. כל זה לא שווה לי. לא שווה לי. משהו אחד מפריע, לא שווה. וכן כתוב לגבי קין. קין הרג את אח שלו. למה הוא הרג אותו? והיא ביותם בשדה, ויאמר קין אל הבל אחיו, כן? תרגם יותם מן עוזר, לדין ולדיין, ולד עולם אחר, אין עולם אחר, ככה הוא מעד כדי כך הגיע לכפירה. למה? למה השם לא לקח ממני את המנחה? למה? אתה תגיד לעצמך למה. מה אתה הבאת לו? את הזבל הבאת לקדוש ברוך הוא. אז מה אתה מאשים? מה הבל השם? והבל השם, הקשכו השם, אתה השם מעצמך. אז הוא מאשים, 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 טענות, וככה אנשים הולכים מדחי אל דחי, מאשמים למה הוא ולמה הוא לא בסדר, וזה ככה, וגם אנו, לא אף פעם, הוא לא שמח. ויחל לקין, ויפלו פניו, יפלו, הוא נהיה על הפנים, קין, שלט בו יצא, ויפילו אל התום של הכפירה והחירוף. בחטא העגל, עם ישראל ראו את הקדוש ברוך הוא, שמעו את הקדוש ברוך הוא, ראו את כל הניסים והנפלאות, ואז, מה הם עושים? לוקחים את העגל. העגל. עגל. ואמרו, עגל שאוכל עשב, ואמרו, אלה אלוהיך אשר הוציאוך, אלוהיך מארץ מצרים. נורא נוראות. איך יכול להיות? עם ישראל, עם דעה, דור דעה, איך יכול להיות? לקחת עגל, להגיד, העגל הזה, הוא הביא אותם? הוא הביא אותם ממצרים? הערב רב הרב. לא משנה, זה לא משנה. מה התשובה? התשובה היא, כשעלה משה למרום ובושש לבוא, השטן הרבה בית העולם ליצור בעלה ולשבור את רוחם, ויראה להם, הנה משה מת, את המיטה של משה. ואז נכנסו לדיכאון, לייאוש. כשאדם נכנס לייאוש, דיכאון, הוא מוכן לקחת שור הבר, עגל, ולהגיד זה האלוהים. זה האלוהים. תראו לאיזה קצה אחר לגמרי לגמרי הבן אדם נפל. הוא כבר לא, זהו, הוא לא שולט. לא שולט עצמו. זה הכוח של הייאוש ושל הדיכאונות שחוסר שמחה. תהיה שמח. מה? אז תחכה, תחכה. מה אתה נופל? מה כל כך מהר, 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 מה? אבל זהו. זה היצרה נכנס בהם. מתי? כאשר איבדו את השמחה, איבדו את רבם,
הרגישו שהם זרוקים במדבר, ואז היצר נכנס לבן אדם. היצר לא יכול, הנשק שלו, הקטלני, זה כשבן אדם מיואש. והנשק שהבן אדם יכול על היצר הרע, שמחה. כששמחה, אין ליצר מקום. איך יוצאים מהמצב הזה? מעצבות. שמואלביץ, רב חיים שמואלביץ, אומר להשתדל שרוחו לא תיפול, ושום מצב לא ימנע רוממות הרוח והרצון להידבק בהשם, ולהאמין שגם מה שנראה רע זה טוב, רק טוב. היה דוד המלך, היה לו צורף. אמר לצורף שיעשה לו תכשיט מיוחד, שמי שעצוב יראה את התכשיט ויהיה שמח, ומי ששמח יראה את התכשיט ויהיה עצוב. זהו. מסכן הצורף הזה, לא יודע מה לעשות. הוא יצא מתוסבך. תחיל לבכות, אומר, ריבונו של עולם, המלך אמר לי שאני אעשה דבר כזה, אני אעשה, איך דבר בהיפוכו? דבר עצוב נהיה שמח, השמח נהיה עצוב, איך יכול להיות? הוא יושב בוכה עד שראה איזה ילד, יפה עיניים, יפה תואר, אומר לו, סבא, אדם, למה אתה בוכה? הוא אומר, תעזוב אותי, אל תשגע אותי, אני לא מצב טוב. הוא אומר, אולי אני יכול לעזור לך, אתה תעזור לי, לך תראה, אל תפריע לי. הוא אומר לו, בבקשה, אני יכול לעזור לך. שגע אותו, הוא אמר לו, הוא אמר, תשמע, עכשיו באתי מהמלך, והמלך זרק עליי איזה תיק, ואני לא יודע להתמודד עם התיק הזה. הוא רוצה שאני אעשה לו משהו, שדבר בהיפוך, עצוב נהיה שמח, שמח נהיה עצוב, איך? אומר לו, הילד, אומר לו, פשוט, אתה צורף, קח לך טבעת יהלום, טבעת זהב, ותחרוט, תחקוק בזהב כמה מילים. מה? תחקוק, גם זה יעבור. זהו. גם זה יעבור. מה? והוא בא למלך, הראה לו את זה. המלך התפעל והתלהב. מי גילה לך רע זה? מי גילה לך את הסוד הזה? זה פלא פלאים. אמר לו, היה איזה ילד, אני לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, שגע אותי, והוא אמר לי לעשות את זה. הוא אומר, איך נראה ילד? הוא אמר לו, יפה עיניים, וטוב, נראה מיוחד, ילד. אמר לו, זה הבן שלי שלמה, זה החוכמה של שלמה, עוד לפני שהוא קיבל את החוכמה מהשם, הוא כבר היה חכם כשהיה ילד. מה חוכמה יש פה? חוכמה. אדם חולה, מה אתה דואג? גם זה יעבור. אדם עשיר, מה אתה מתפאר בעושר שלך? גם זה יעבור. גם הבן אדם עושה לו צרות, אל תדע, גם זה יעבור. הכל, זה עונה לך על הכל. גם זה יעבור. כל דבר. בן אדם יש לו איזה, אני יודע, איזה חיכוך, גם זה יעבור. זה פותר את כל הבעיות. אדם שיש לו את האמונה הזאת, היה מעשה, אגיד לכם את השם, ש... היה, הרבי סיימן רוז'י מספר את זה, שני אברכים, אחד הייתה לו אישה רעה מאוד, צרות, גיהנום, החליט לגרש אותה. השני, היה לו איזה עסק, עסקים שאין לו חיים, אין לו חיים בעסקים האלה, לא טוב, לא הולך העסק, סגר את העסק. שני אברכים האלה, הם, השם הרחיים, קיבלו את המחלה ונהיו חולים בסכנה.
ואז באו לבקש ברכה מרבי מלוז'ין, ביסאי מלוז'ין. הרב אמר, השם נתן לכם לחיות. זהו אחד קיבל אישה רעה, אבל זה התיקון שלך. אתה באת לתקן על ידי הצער הזה. ברגע שגירשת אותה, התיקון שלך כבר אין את התיקון שלך, ממילא הוא צריך ללכת מהעולם. אתה באת למטרה. אתה חושב שזה, האישה הזאת ממראה לך את החיים, היא נותנת לך חיים. הצרות האלה זה החיים שלך, כי אתה באת בשביל זה התיקון שלך. אתה זרקת את החיים, אז אתה לא, כבר לא יהיה לך חיים. וכן הבן אדם הזה, יש לו עסק, עם בעיות וזה. זה תיקון שלך. זה גלגול, באת בגלגול לתקן משהו. ברגע סגרת את העסק, סגרת את החיים. עד שהם יחזירו, זה יחזיר את האישה וזה יחזיר את העסק, וחזרו לבריאותם. אז אף פעם אדם לא יודע מה מחיה אותו. כל דבר יש לו את החיים שמחיים אותו. היה איזה אחד אמריקאי, פעם שאלתי אותו, מה שלומך? הוא אומר לי, לא יכול להיות יותר טוב מזה בעולם. אמרתי, אפשר לכתוב אותך בספר השיאים? אתה הכי מושר בעולם? הוא אומר, כן. איך יכול להיות? הוא אומר, תראה, הרי כל מה שיש לי, זה הקדוש ברוך הוא עושה. ומי יודע מה טוב לי יותר מה שהקדוש ברוך הוא? אם זה מת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. אז למה לדאוג? אז לא צריך לדאוג. אז אני שמח, כי אני סומך על השם שהוא עושה את הכי טוב בשבילי. זהו, אז אני, יש לי ביטחון בהשם. כל זה בגשמיות. אבל ברוחניות זה כבר העניין שלי. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה אני צריך לתקן. זה אני צריך לתקן. אבל שאר הדברים, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, הוא יסדר את העניין. הפלא יועץ אומר, מי שבר דעת לא יתעצב על שום דבר, לא צריך להיות עצוב. למה? למה אתה עצוב? למה פניך נפולות? יש לתקן, אפשר לתקן את הבעיה? כן, אז תתקן. אי אפשר לתקן, אז מה זה יעזור? אז למה, אם אתה תדאג, זה יעזור לך? לא יעזור כלום. אז אין, גמרנו. אלא מה, למה זה דומה? אדם עבדה ממנו איזה פרוטה. ומה, אדם הזה התעצבן, התחיל, היה לו זהב ופז וכל דברים, השתגע, לא יודע, בן אדם השתגע, גמרנו. מה הרווחת? מה הרווחת? לא הרווחת כלום. תשלים עם זה. היה אחד שבא לחפץ חיים, אמר לו, היה יותר טוב, אם השם היה נותן לי יותר פרנסה, יותר בריאות, אני הייתי יותר שמח. כך הוא אמר לו. הוא אמר, דרך, יש לי פרנסה, אבל לא ממש, אבל אם הקדוש ברוך הוא יום, היה מסדר יותר, אז זה היה... זאת אומרת, הוא צריך לטלפן, רוצה לטלפן להשם, להגיד לו, תשמע, תוסיף. החפץ חיים אמר לו, אתה כופר. אתה לא מאמין, אין לך אמונה. שהשם נתן לך בדיוק מה שטוב לך. ואתה חושב שאתה מבין יותר מה שהשם, מה טוב לך. אז תשמח במה שיש לך, אבל מה? אז מה, אדם לא יכול לבקש יותר? או מה אתה יכול לבקש? אבל תתפלל, תתפלל להשם. תקן את עצמך, והשם יביא לך פרנסה יותר. אבל בלי דרישות, תשמח במה שיש לך. אם תהיה שמח מה שיש לך, אז כי בשמחה תצאו, ושלום תובלון. על ידי שמחה, אתה יוצא מכל התסבוכת, מכל הקינה, מכל התאווה, מהכל. פתח באחד והתפחד.
טוב, אני ממש בקיצור, בקיצור, היה איזה עני, המזל שלו עלה, ובקיצור מצא איזה אבן יקרה בתוך החול, ואמרו לו, יעלו מהעננים, אמרו, זה אבן יקרה ביותר, אתה צריך לנסוע לשוויץ, לג'נבה, שמה, זה משהו. ואז הוא לקח אונייה, ואתה נהיית מיליונר. הגיע לאונייה, ושאלו המלאך, הקברניק, מה, למה אתה בא? אומר, אני מיליונר. אני מיליונר, אני יש לי יעלום, אתה מיליונר? מה אתה יושב פה? בוא, אתה תהיה ביזנס קלאס, אתה תשב, מה זה? מיד אמר כל המצרים וכל ה... שישרדו אותו, יכיבדו אותו, הביאו לו דברים, אתה צריך מה עוד משהו ועוד משהו, בקיצור, בקיצור. והאדם הזה, הוא היה כל רגע מסתכל ככה, מה, נהנה, מיליונר, טוב. ואז נרדם, ואחרי שהוא ככה התעורר, פתאום מחפש את היעלום, אין. שם אותו ככה בשולחן כזה, ואין, שקרה לאלה של שהם חראים, איפה? הוא מה, הכל, זרק לו את הכל. הכל הים, זה ניקן את הכל, מה? מה קרה? אבל מה יעשה עכשיו? היעלום נפל, חזר לים. אז מה צריך לעשות? אז אם היה שואל אותנו, גם אתה תזרוק, תזרק לים, אולי שם מה תפגוש אותו. כמובן, אין לך חיים. לא. אומר, בגלל האבן הזאת, אני הייתי שמח. אז בגלל עכשיו שהאבן הלכה, אני יהיה סבול ו... לא, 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 אני ממשיך להיות שמח. ואז הקברנית אמר לו, אני רוצה שיחה איתך. אתה מיליונר ואני מיליונר. ואני רוצה לעשות איתך עסק. היות ואתה תייר, אז לא יהיה לך מיסים. אני אעשה איתך עסק שותה, אנחנו יהיה שותפים. נחתום חוזה והכל, הוא אומר לו, הכל בסדר, הוא לא אמר לו שכבר לא, הוא לא מיליונר, כבר יעלו מלאך, אין לו. אבל המשיך להציג בהצגה, אני מיליונר, בסדר. ואז חתמו הכל, וקיצור, הגיע ליעד שלו, תוך יום יומיים, הקברניט הזה הלך לעולמו, והוא זכה בכל העושר. אז רואים שאדם לא צריך להתייאש, אפילו מצבים כאלה, אתה רואה, וואי, איבד את הכל, אדון, לא איבדת, אתה עכשיו הרווחת, תרוויח יותר מזה. אז זהו, אז אדם צריך להיות שמח, לבד לשם, כבשמחת עצום, שלום תובנון, שכזכו ישמח אותנו. בחודש אדר הזה, חודש של שמחה, אמרנו כבר 60 יום של שמחה יש לנו, כל העצבויות, כל הצרות בטלים ב-60 של שמחה של החודשים האלה, שבעזרת השם תהיה גאולה וישועה כמו שעשינו ניסים בימים ההם, כן יעשינו בזמן הזה ולשם. רפואה שלמה כל חולי עם ישראל, בכלל מה בישחק בן ימנה, אושרה מסעודה בת פרחה רבותינו אמן, שעושה ממנה את כל הכאבים, שעושה בן אסתר, ולמשל דיבות מוות. וכן? מיכאל בסעדיה? שמחה בת מרים. דבורה לאה בת שמחה. דבורה לאה בת שמחה, כל חולי עם ישראל, ואת כבוד הרב, ואת הרב רבי שמעון היקר, שהקדוש ברוך הוא, וכל חולי עם ישראל, יברך אתכם בלשם, שיהיה לכם פורים שמח בלשם, והפורים הקטן הזה גדול יהיה. בלשם. רב בפה עליון, תודה לשם. תודה רבה. לרפואת דוד בן זיו, דוד בן זיו, החייל שנפצע. מהשם, שלח לו רפואה שלמה, כל חיילי ישראל בעזרת השם, יחזיר אותם לביתם בריאים שלמים, ואת החטופים, את הגנובים האלה. אמן, אמן, שהשם יחזיר אותם. אמן. תודה. דיל תורה ויביא.